מה שהולך לקרות עכשיו יגרום לכם לחשוב פעמיים על כל מה שאתם רואים בטלוויזיה. האם ידעתם שפעם חברת טלוויזיות ענקית הצליחה למכור מיליוני מסכים רק בזכות קמפיין שיווקי שהיה כל כך טיפש שהוא הפך לגאוני? בשנות ה-70 יפן הוצפה בטלוויזיות צבעוניות חדשניות, אבל הייתה בעיה, אנשים לא קנו אותן. למה? כי הם פחדו מהטכנולוגיה החדשה וחשבו שהצבעים יתקלקלו מהר או שהמסך יתפוצץ. ואז הגיעה חברת טושיבה עם רעיון מבריק. הם התחילו לשדר פרסומות בהם הם פשוט הראו טלוויזיה פועלת. בלי שום טקסט, בלי שום הסבר, רק תמונה של טלוויזיה צבעונית שמציגה תמונה חדה ויפה. הקמפיין הזה, שקיבל את השם Look Mom, No Hands, תראי אמא, בלי ידיים, היה כל כך מינימליסטי וטיפש לכאורה, שהוא הצליח לשבור את מחסום הפחד של הצרכנים. הם הבינו שאם הטלוויזיה פשוט עובדת ושאין צורך לשנות בה כלום, אז היא בטח אמינה. התוצאה, המחירות של טושיבה זינקו לשמיים, והם הפכו לאחת מחברות הטלוויזיה המובילות ביפן. איזה קמפיין שיווקי טיפש לדעתכם הצליח הכי הרבה? ספרו לנו בתגובות.